עכשיו. טוב, אלון, אני עכשיו מצלמת אותך, ואנחנו עכשיו מדברים על... על מי אנחנו מדברים? על? ספידי. אז עכשיו תספר לי, למה אתה כל כך אוהב את ספידי? כי אני אוהב שהוא קופץ. אתה אוהב שהוא קופץ? כן. ואת החברים של ספידי אתה גם אוהב? לא. לא? בטח שאתה אוהב. מה, אתה לא אוהב את החברים שלו, את הטרקטור הזה? יש לו איזה... ואת החברה שלו, הכחולה. איך קוראים לחברה הכחולה שלו? סלי. לא אוהב אותה? סלי, אני רואה. שנייה. הנה מצאתי את ספידי. כך. לא. עכשיו, נכון ששתי המכוניות האלה, זה ספידי מברצלונה, נכון? ועכשיו תראה למצלמה, אלון שוק, את העיניים של ספידי. איך הן זזות. תראה? וואו. איזה יופי. אלון, תראה מאחורה. תראה, הנה יונה. חמודה. תראה. על הארץ? על הרחול. הנה, סתכל פה. תראה? חמודה. מלונות. מה? מלונות. יש פה יותר משמונה. זה שתי עונות. איפה ספידי? אצלך. אתה מחביא ביד השנייה. נכון? ספידי ביד השנייה. תראה לי את היד השנייה. רגע. איפה ספידי? טוב, בוא, תמגבת נזיז. הנה. נכון. זהו, כבר לא קר לך? כן. יופי. טוב, אלון, תגיד שלום למצלמה, אני סוגרת. שלום. ביי ביי.